מועדון מכמורת זה בעצם בית שגדלתי בתוכו והוא גדל בעצמו. זה שהתחלנו פה, סוג של, לא יודע, כמה עשבים וחול עם כמה קונטיינרים שמחוברים בצורה מצחיקה. אני מסתכל על הילדים האלו שפשוט מגיעים לפה ומתחילים דרך מדהימה שהם בכלל לא קולטים לאיזה חממה הם נכנסים ואיזה אנשים יש סביבם. אני חושב שהגלישה, שהוא ספורט אינדיבידואלי, גורם לו להתמודד בצורה נפלאה, הן עם הצלחות והן עם כישלונות. אני חושב שזה קפיצה נהדרת לבגרות. החיים הרי, כפי שכולם יודעים, הם לא פיקניק. ואני חושב שאנחנו מאושרים שהוא בחר בספורט הזה. האמת היא שזה גם מזכיר את הילדות. כשהיינו ילדים קטנים שהחזקנו פעם מפרשים שיורם תפר מבד, שלי היה ורוד ויפה. זה, אז כן, מחזיר לימים האלה. גלישה נותנת לחיים, קודם כל עצמאות. הדבר הכי חשוב שיש, ילדים מפסיקים לפחד ולהיות תלותיים בסביבה ובהורים. ואחריות, מאוד חשוב. יודעים להיות לבד בים, להתמודד עם הים. אני התחלתי בכיתה ג', התחלתי בסירות. אבא שלי גם מהשעת, הגעתי הנה, הגיעה קבוצה גדולה משדה יצחק. אני מרגיש שזה תרם בעצם לכל החיים, זה תרם לחיי יום-יום, לחיי לימודים. זה מסגרת שאתה נכנס לתוכה ואתה קבוע בתוכה. When I'm down, you breathe life over me. Even though we're miles apart, we are each other's destiny. When I'm weak, I draw strength from you. And when you're lost, I know how to change your mood. When I'm down, you breathe life over me. בעצם היא ניגשה אליי וביקשה ממני לחזור. ובעצם לאט התחיל החיבור בין לי ובין הקבוצה. ולקראת סוף השנה לי סיימה מקום שישי בעולם ואלופת ישראל. האמינו נורא בה, אבל רצו להביא מאמן מקצועי במקום אחר, ולאט לאט בעצם הבינו שזה המקום. בעצם להביא מישהו מהבית, מישהו שמכיר, מישהו שיעזור, דברים הקטנים שמאמן מקצועי לא יכול לגעת בהם. זה הבית שלי, פה גדלתי בתור ילדים, כאילו היינו הולכים שם, קראנו לזה הגן שעשועים. כל יום היינו הולכים, קופצים מהסלעים לתוך המים, היה לנו את הג'קוזי, היינו מייבשים מדוזות, היינו הולכים לצלול, כאילו הכל, זה כל הילדות שלי. אני גם מגיל 0 יוצאת מהגן הזה עם אבא שלי לדוג פה. בתור ילדה היפראקטיבית עם הפרעות מטורפות, זה פתאום להיות מרוכז. זה השקט שלי, פתאום מצאתי מקום שאני כן, שאף אחד לא כועס עליי למה אני לא ככה ולא ככה. הכושר הגופני, האוויר הטוב שהם נושמים, הפעילות הגופנית, פתאום הם רואים שהם יודעים לעשות דברים יצירתיים עם עצמם. הם יודעים לעשות דברים עם הגוף שלהם שהם לא מסוגלים, כמו בוא ניקח סיבוב עם הרוח, מהפך עם גלשן. איך אתה קורא לזה? הליקופטר טק. אני אקרא לזה מזוכיזם חיובי. מה זה אומר? זה כאב שאני מת שיכאב לי, שאני יכול לעשות את זה. לעומת לשבת כל היום על התחת ולהקיש בכפתורים של המקשים.
flocking to the sea. Crowds of people wait for me. Seagulls scavenge, steal ice cream. Worries vanish within my dream. I left my soul there, down by the sea. I lost control here, living free. Left my soul there, down by the sea. I lost control here, living free. Fishing boats sail past the shore. No singing Mayday anymore. לסיכום העניין, היות וזה ערב הוקרה ללי ולנמרוד, אז אני רוצה קודם כל להודות להם מאוד, מפני שהם גורמים לנו את הטוב שיוצא מהמועדון וההתנהגות שלהם, ההתנהגות הספורטיבית שלהם, שהיא דוגמה ומופת, ואני מאחל לנו ולהם בריאות ואושר והצלחה גדולה בעתיד. Living free, left my soul there, down by the sea. I lost control here, living free. Cool breeze flows, but mind the wasps. Some get stung, it's worth the cost. I'd love to stay. The city calls me home. More hassles, fuss, and lies on the phone. Left my soul there, down by the sea. I lost control here, living free. I left my soul there, down by the sea. I lost control here, living free. I left my soul there, down by the sea. I lost control here, living free. Left my soul there, down by the sea. I lost control here, living